ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. היום אנחנו בעזרת השם נבוא ונלמד סוגיה אקטואליה ויהדות כהרגלנו בקודש, ושוב פעם אנחנו נדרשים לסוגיה שהיא גם סוגיה הלכתית. אחת השאלות קשות שבעצם מגיעות כשמגלים שיש בתוך היהודים כאלה שפועלים נגד היהודים. ונסביר לכם במה דברים אמורים. יש הרי מחר תביעה בבית הדין בהאג נגד מדינת ישראל, נגד חיילי צבא הגנה לישראל, נגד חברי כנסת. תביעה שבעצם כביכול באים ושופטים את מדינת ישראל על זכותה להגן על אזרחיה. ויהודי, לצערנו חבר כנסת, הצטרף לשם. הצטרף לתביעה הזאת, והכנסת כמובן התקוממה על זה, ומחתימים 90 חברי כנסת שרוצים לסלק אותו מהכנסת. מה דעת התורה על זה? על אחד שבא ומוסר מלשין, או לא משנה מה, יהודי לגוי. ובכן, ידידיי ואהוביי, לפני שאנחנו נבוא ונדון בדבר הזה, יש פסוק בספר ישעיה, פרק ממתת פסוק י"ז, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, יש בזה כמה וכמה פירושים. פירוש אחד, אלו שמראים לעם ישראל יהיו מעם ישראל. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מוסיף שם מצודות דוד ואומר, מה זה ממך יצאו? בגללם, בגלל החטאים שלהם, עם ישראל מקבלים עונשים. כשיש להם שייכות לעבירות שלהם. לא מוכרים בהם. והפשט הפשוט מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, שיצאו כבר ויסתלקו מהעם שלנו. אז ידעי ואהוביי, אנחנו מקווים שזה מה שיתקיים, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, שיצא מהעם שלנו. והפסוק עצמו מעיד שלא צריך להחזיק כאלה אנשים בכנסת. אז זאת אומרת, אם הם מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, אם הם בעצם יוצאים מתוך העם, אז בואו אנחנו נקיים מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו ונסלק אותם. ודידי ואהוביי, הנושא הזה הכואב שפתאום יש כאלה שבאים ומלשינים לגויים על עם ישראל, זה נושא שחמור עד מאוד, עד מאוד בדעת התורה. אתן לכם כמה דוגמאות. שולחן ערוך של משפט סימן שפ"ח סעיף ט', כל המוסר ישראל ביד עובד כוכבים הולך מלשין לישראל ביד עובד כוכבים, בין בגופו בין בממונו, אין לו חלק לעולם הבא. דוגמה אחת. דוגמה נוספת, ידידיי ואהוביי, יש את מה שבשולחן ערוך נאמר, סימן שפ"ח, סעיף ח', אדם שהוא מוסר, הוא רשע, ואין לך פסול לשבועה יותר מזה. זאת אומרת, הוא לא נאמן אפילו בשבועה, אם יש איזה ויכוח וכו' וכו'. עוד שולחן ערוך, הלכות עדות, סימן למד ד', סעיף כ"ב, המוסרים לאנסים והאפיקורסים והמומרים לעבודת כוכבים, פחותים מהעובדי כוכבים ופסולים לעדות. כל האלו שבעצם באים ומוסרים נגד עם ישראל, פסולים לעדות. ונפסק להלכה בשולחן ערוך יורד דעה, הלכות אבלות סימן שין מימי סעיף ה',
המומרים והמוסרים אין עוננים ואין מתאבלים עליהם. אם הם מתים, אין אבלות עליהם. אלא אחיהם ושאר קרוביהם לובשים לבנים ומתעטפים לבנים ואוכלים ושותים ושמחים. כתוב כאן, כל אדם שבא למסור את אחד, אפילו יהודי אחד, קל וחומר, עשרות, מאות, תכן גם אלפים, שבעצם כל חייל אפשר לעצור אותו על פי בית הדין בהאג. אז בעצם הדבר הזה בא ללמד אותנו כמה הנושא הזה חמור. ולכן בוודאי זה דבר מבורך, להעיף אנשים כאלה, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. אבל ידידיי ואהוביי, מי שיודע ולומד את ההלכה הזאת יודע שהרבה יותר מסתם להעיף היה צריך להעניש אנשים כאלה. ובעצם הנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, מלמדת אותנו עד כמה אדם יכול להגיע לשפל נורא שכזה. שעת מלחמה, כל יום נהרגים חיילים, כל יום, וזה מה שיש לך מה לעשות. צער גדול. אז ידידיי ואהוביי, כדי שאנחנו נבוא ונמנע שאנשים לא יהיו כאלה, שאנשים לא יהיו שונאי מדינה, שונאי תורה, שונאי יהדות, שונאי יהודים. לא. איך עושים את זה? לומדים כמה צריך לאהוב את התורה, לומדים את ציווי התורה ואהבת לרעך כמוך, לומדים כמה חובה עלינו לתקן ולשפר את המידות שלנו. יש אנשים שבונים קריירה על שנאה. כמה צריך לבוא ולבנות את הקריירה, תמכור מה שיש לך. אל תבוא וסתם, תבוא ותמכור שנאה. ולכן, ככל שאנחנו פה באים ועושים יחד איתכם, עוד שיעורי תורה, עוד עסק התורה, עוד עניינים של לימוד תורה, עוד דברים טובים. זה בעצם בא וגורם לכל אחד ואחת מעם ישראל להתחזק, להתקרב יותר, להשפיע אהבה אמיתית על כלל ישראל. ולכן, התפקיד שלנו לבוא ולהאיר, התפקיד של עם ישראל להיות אור לגויים. ולמה אנחנו לא אור לגויים? כי לא הולכים לפי התורה. כי נר מצווה ותורה אור. כשאתה מתחבר לתורה, אתה מקבל את האור האלוקי שנותן לך כוחות לבוא להעיר לכל העולם כולו. אבל אם אתה נוגד את התורה, אם אתה בוחר ללכת נגד התורה, אתה בבעיה קשה. כי אין לך אור לבוא ולהעיר. הבנתם ידידיי ואהוביי? לכן, אנחנו נבוא וננסה כל אחד מכם להשפיע כמה שיותר לפי התורה, לפי הקדושה. יש לי שאלה, האם היית רוצה שהיום נחיה לפי התורה? כן? ודאי. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, אין חיים יותר טובים, אין חיים יותר טובים מחיים לפי התורה. אדם שאין לו דרך ארץ ילמד מוסר, ילמד איך לבוא ולחנך את החייתיות שבו, ילמד איך לחנך את הבהמיות שבו. מי שחושב שחוקי התורה חס ושלום משובשים, הוא בעצמו משובש, ונסביר לכם למה. חוקי התורה הם חוקים אלוקיים, הם לא ניתנו לזמנים מסוימים. חסר לך הוכחות שזה חוקים אלוקיים? תראה את השיעורים שדיברנו על זה. שיעור שנקרא הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה.
אבל אחרי שיש לך הוכחה שזה חוקים אלוקיים שלא מוגבלים בזמן, אז נגמר. ואם אתה תבוא ותלמד באמת מה זה חיי תורה, תבין את הנושא הזה. אתה אומר, אנשים לא יכולים להיות חופשיים ולעשות מה שהם בוחרים. יכולים לעשות מה שהם בוחרים, אבל בעונש, לקבל עונש אחר כך, אתה גם היום לא יכול לעשות. אתה רוצה לנסוע באדום, אתה יכול? לא. אתה יכול להרצוח את מי שאתה רוצה? לא. אתה יכול לבוא ולעבור עבירות על החוק? לא. למה? כי לתיקון החברה אתה מבין שצריך לבוא ולשמור חוק. אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. זה אומר שאנשים לא חוטאים? חוטאים. אבל נענשים. לכן, ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת, ודאי שיש בחירה, אבל יש עונש. זה שכר ועונש. בסדר? ולכן, כל חיים מתוקנים, כל מדינה מתוקנת, חייבת להעמיד שמה שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. זה אפילו אחת משבע מצוות בני נוח. ואי אפשר לבוא ולבטל את המצווה הזאת. וזו חובה. אז לכן, בשעה שאנחנו באים ואומרים ללכת לפי התורה, לפי המחוקק שחקק את החוקים החוקיים ביותר, האם יש דבר יותר טוב מזה? המון חרדים עושים עבירות ולומדים תורה, זה צביעות. א', מאיפה אתה מחליט שהמון חרדים עושים עבירות? מאיפה אתה יודע? דבר שני, גם אם כן, גם אתה עושה עבירות. הם לפחות עושים גם מצוות. אתה לא עושה את זה. אתה עכשיו סתם מדבר על לשון הרע, עוד עבירה. ודבר נוסף צריך לדעת, כל אדם יש לו יצר הרע. גם אם עשית עבירות, תעשה הרבה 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 מצוות כנגד זה. אל תגיד, אתה יודע מה, עשיתי עבירות, זהו, אני צבוע. לא. אדם שמכניס רע לעצמו, מה נותנים לו? תרופות, לרפות את הרע. התרופה זה התורה. אז לכן, ככל שאדם יותר חוטא, ככה צריך יותר תורה. גם כדי לרפות לו את החולי שהוא עשה, וגם למנוע ממנו לאבא שלא ייפול. הבנתם, אהוביי? לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. צריך להיות אדם, אדם הכוונה מנץ', דרך ארץ. זה פשוט. התורה מלמדת את זה. התורה מלמדת את זה. האם אתה חושב שאדם יהודי יותר שווה מאדם נוצרי? אני לא יודע מה אתה מתכוון שוויות. בשוק העבדים או בעיני הבורא? בשוק העבדים מסתכלים לפי כוח. בעיני הבורא ודאי. ככה כתוב במדרש. בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא כל העולם. זה התכלית. כי עם ישראל לומדים תורה. והתורה מקיימת את העולם. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ ושמתי. ולכן למי שמקיים את העולם, יש לו את הפריבילגיה, את העדיפות, את החשיבות הכי גדולה בעולם. אם גוי גם רוצה ללמוד תורה, אסור לו. אבל מה כן? יכול להתגייר. לדבר על קבוצה שלמה, לשון הרע, זה הרבה יותר חמור מלדבר על פרטיים. אדם שפוגם בעיניים, מניח תפילין ואז שוב פוגם. מה השם חושב על אחד כזה? ידידי ואהובי. אתה צריך לדעת, גם אם אתה פוגם, גם אם אתה נכשל, האם אתה הופך את זה להותרה? מה זה הותרה? בא לך, אתה עושה, נגמר, או שאתה יודע שזה כואב, זה כואב לך, אסור. כי אתה נכשל, ואתה מצטער, ואתה מתחרט, ושוב פעם, שבע ייפול צדיק וקם, גם אם נפלת שבע פעמים, אל תפסיק לקום. תקום, תתרח, תעמול, וזה חלקנו מכל עמלנו. לא ליפול ולקרוס, היצרה מפיל כל אחד.
אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אתה יודע מה ההבדל בין צדיק לרשע? רשע אחרי הנפילות נשאר בנפילה. צדיק קם. תהיה צדיק. הגזענות והאנטישמיות מאנשים שמרגישים את עצמם יותר טובים מאחרים. לא מדויק. פה ביהדות, מה שאמרתי לך, לא מרגישים יותר טובים. אנחנו יודעים שבשבילנו נברא העולם, יש לנו מחויבות יתר. זה לא אומר שאני מזלזל בגויים, לא אומר שאני חלילה הורג גויים, בכלל לא. לי יש יותר מחויבות. פשוט. ברוכים תהיו להשם, ידידי ואהוביי. השם יברך אתכם, תזכו בעזרת השם, לעלות, להתעלות, תורה, מצוות, גמילות חסדים. קדושה וטהרה, שמחה וששון, ותזכו בעזרת השם. כולנו יחד לגאולה שלמה, חודש טוב ומבורך, שנה טובה, כי ט"ו בשבט ראש השנה לאילנות, והאדם הוא עץ השדה. ובעזרת השם, כולם, כולם, כולם ביחד, יזכו כל אחד לישועה פרטית, מי שרוצה, רוצה להתחזק, ליצור כאן קשר. אפשר לרשום כאן את הבקשות שלכם, את הקבלות שלכן, שלכם, ובעזרת השם, תעשו ותצליחו. כל פעם שאדם נופל בזרע לבטלה, מה לעשות? להתחרט וללמוד תורה, ולא להכניס את עצמך עוד פעם לפלונטרים הללו. וידאו קצר על ט"ו בשבט? יש. יש ברשת, אני חושב. תרשום הרב אפרים כחלון. ט"ו בשבט. ממה אתה מתפרנס, כבוד הרב? ממנו יתברך, כי הוא אל זן ומפרנס לכל, בשולחנו ערוך לכל, רק הוא. בסדר? לא להתייחס לערבים, למחבלים, למחבלות שמחרפים אתכם, חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תשברנה. בסדר? ברוכים תהיו להשם, לילה טוב. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם. שהלכו בפעליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיוט תורה לאדירה, אמן ואמן.